בעזרת השם נמשיך בתורה מ"ב שנקראת התורה הנאור בלילה, שבהמשך התורה רבנו מדבר הרבה על העניין ועל המעלה של ההתבודדות. ורבנו אומר שעיקר מה שהסיבה בתחילת התורה, אומר עיקר תכלית בריאת העולם, שאלה ששאלו את החז"ל וצדיקים וראשונים וכל גדולי ישראל היו שואלים, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? אז הבן אומר פה, זה הכל כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא. כל הבריאה כולה, כל המאורעות שלה, זה הכל להתקרב לקדוש ברוך הוא ולהתחזק בדרך התורה. כתוב על רבי עקיבא שהיה בעל תשובה והיה דורש תילי תילים של הלכות על כל תג ותג. אז עכשיו אנחנו דורשים תילי תילים של הלכות על כל טיל וטיל. זה הכל רק, הרבנו אומר שהכל, כל מאורעות העולם וכל העניינים של העולם זה רק להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז צריך לדעת שכל מה שקורה עכשיו, כל מה שאנחנו רואים, זה כבר יעקב אבינו. יעקב אבינו לפני פטירתו, מה הוא אמר? את כל זה, את כל המלחמה, הוא ניבא. הוא ניבא את כל המלחמה. מה, אז איך הוא אמר את זה? כלי חמאס מחורותיהם. אז הוא כבר דיבר, זה שם כתוב שהכלי זין, הכלי מלחמה, זה נקרא כלי חמאס. הכלים של החמאס זה כלי מלחמה. אז אנחנו צריכים להתחזק מאוד בהתבוננות היותר פנימית של הדברים. ודאי שכל אחד ששומע, אז כל אחד רוצה לראות, בעזרת השם, שגם נזכה לראות את זה בעינינו, הקדוש ברוך הוא מבאר את ה... זה לא נקרא בני אדם, נקרא את הנבראים האלה, חצי שדים, חצי פראים, חצי... איזה תשלובת לא מובנת בכלל. רוצחים לשם רציחה. לא אכפת להם שום דבר, העיקר זה לרצוח. זה התענוג שלהם. אז ודאי שאנחנו מלאים בחמת זעם עליהם ורואים כל מה שהם עושים לנו. אבל אנחנו צריכים לזכור, להתפלל שהקדוש ברוך הוא יבאר אותם מן העולם, זה ודאי דבר טוב. אנחנו מקווים באמת שגם נראה את זה בעינינו. אבל צריך לזכור שזה לא הנקודה, זה לא הלב של הדבר. זה לא הפנימיות של הדבר. הפנימיות של הדבר זה היחסים והקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כי באמת, באמת לאמיתה אין להם מציאות. החמאס אין להם מציאות מצד עצמם. זה הכל, מי שמדבר איתנו, מי שמעורר אותנו, זה הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו, אומר, אני רוצה שתתחילו, תתעוררו, תתחזקו, יותר ויותר, להסתכל למעלה, תדברו איתי, תבקשו ממני, תתחברו איתי בתפילה, באמונה, בהשקפה, בפנימיות של הנפש, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז כל מה שקורה עכשיו זה רק בשביל להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. וכתוב שעכשיו זה הרי ידוע שלושת השבועות בין המיצרים. היום ישראל עשתה הפסקת אש והחמאס לא הסכים לזה. עכשיו יכול להיות שלמה ישראל רצו, אנחנו רוצים להגיד את זה בסברה, לא גילו לנו, אבל אולי זה הייתה הסברה. הם אמרו עכשיו מתחילים שלושת השבועות, זה לא זמנים טובים לישראל, אז הם רוצו לעשות הפסקת אש. אבל החמאס אמרו, אם כך ודאי שלא נעשה עכשיו הפסקת אש. החמאס רוצים עד תשעה באב שיהיה מלחמה, אחרי תשעה באב הם יתחילו לפחד. אבל הם אומרים שלושת השבועות זה טוב להם. זה כתוב בגמרא, הגמרא אומרת שלא טוב להתעסק עם גויים בשלושת השבועות. יותר בית מראש חודשיו, כל שלושת השבועות זה ימי דין. אבל רבנו הארי כותב ששלושת השבועות האלה, שעכשיו אנחנו היום התחלנו אותם בי' ז' בתמוז, בחיצוניות זה דין, אבל בפנימיות זה חסדים מאוד גדולים. הפנימיות של שלושת השבועות זה חסדים מאוד גדולים. מדוע? זה אולי בהמשך קצת נסביר למה הימים האלה זה ימי גאולה לעם ישראל. מי' ז' בתמוז עד תשעה באב זה ימי גאולה לעם ישראל. אבל איך אנחנו נזכה? הרי באמת יש דין. בשלושת השבועות האלה פרסו את חומות ירושלים בעבר, שתי בתי המקדש נחרבו בתשעה באב. הרבה גזרות קשות היו לעם ישראל בימים האלה, שבין י' ז' בתמוז לתשעה באב. אבל כל הדין על עם ישראל הוא רק שאנחנו נשארים בחוץ, בהסתכלות הרוחנית, והרוחניות יש גם חצר ויש פנים הבית, יש חיצוניות ופנימיות, גם בדברים רוחניים. אם אנחנו ברוחניות נשארים בחיצוניות, אם אנחנו מסתכלים על הדברים במעטפת החיצונית שלהם, אז זה ימי דין. אבל אם אנחנו נכנסים פנימה, זה מתגלה שזה בעצם ימים של רחמים. מה זה חיצוניות ופנימיות ברוחניות? חיצוניות זה עכשיו
כל החכמים שמנתחים למה הם עושים את זה ואיך הם עושים את זה ומאיפה זה נובע ומה, כל חוכמות, כל החוכמות של המדיניות, חוץ ופנים וביטחון והכל, כל השכלים וכל ה... אז זה הכל הסתכלות חיצונית על הדברים. בהסתכלות הזאת יש דין. בהסתכלות הזאת יש דין. אבל מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה לגשת פנימה, להיכנס לתוך פנימיות, בפנימיות ההסתכלות. ומה היא פנימיות ההסתכלות? פנימיות ההסתכלות זה לראות את הקדוש ברוך הוא שהוא מנהיג את הכל. החיצוניות זה לראות את העולם הזה מונהג בפני עצמו, כביכול, יש איראן, יש חמאס, יש כך ויש כך, הרבה הרבה חוכמות. אני לפעמים שומע כמה מדברים. בחיצוניות אפשר לדבר המון. יש אין סוף דיבורים. בפנימיות יש דיבור אחד, אחר כך מסבירים אותו. והדיבור הזה אין עוד מלבדו. שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל ומנהיג את הכל, והוא רוצה לעורר אותנו. לכן העבודה שלנו, העבודה שלנו עכשיו בימים האלה, זה בפרט, זה תמיד, כל שנה בשלושת השבועות, זה תמיד להיכנס לתוך הפנימיות. המחשבה, ההתבוננות, צריכה להתחיל לחפש את דרכי האמונה, את דרכי השם, איך מתחברים הקדוש ברוך הוא בימים האלה. לכן, עכשיו שיש אזעקה, חייבים ללכת לחדר האטום. מה זה החדר האטום? חדר האטום זה דיבורים עם הקדוש ברוך הוא. אין חדר יותר אטום מדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. מי ש... יש כאלה, יש בזה שיטות, כי יש כל מיני סוגים של חדרים אטומים, לכן יש שיטות. יש שיטה של חדר אטום שבונים אותה בשנייה אחת על ידי ריקודים. אדם רוקד, אדם שמח, אומר לקדוש ברוך הוא, הכל ממך והכל לטובה. קודם, מישהו הזכיר לי, האדמור מצאנז, הרבי מצאנז הקודם, אמר שבזמן הגזרה של מרדכי ואסתר, אז האמן גזר גזרה. אז הוא גזר גזרה. מה תקנו באותה תקופה? מרדכי ואסתר, מה הם תקנו? אסתר אמרה, צומו עליי שלושת ימים ואבוא אל המלך. אז מרדכי והבית דין גזרו גזרה של צומות שלושה ימים, צום שלושה ימים, ובאמת ביטלו את הגזרה של המן, תלו את המן. אמר, אז הרב מצאנז אמר, שאם מרדכי ואסתר היו גוזרים ללבוש בגדי שבת, ולצאת עם שטריימלים לרחובות ולהתחיל לעשות ריקודים, הייתה מגיעה הגאולה השלמה של העולם. אז באמת, הצומות והתעניות באמת תקנו, אבל שמחה וריקודים היו מביאים את הגאולה. אז אנחנו צריכים לדעת שהחדר האטום האמיתי זה אמונה. זה התחברות עם הקדוש ברוך הוא, זה דיבורים עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו אם מישהו מרגיש שהוא מפחד, ישר לקחת תהילים, ניקוטי תפילות, טוב, מתחיל לדבר עם השם, אם יש חברים, אז עושים איתם ריקוד ביחד, שרים שירים. אנחנו עושים בדיוק הפוך. החיצוניות, שזה כל האחיזה. כל האחיזה של הסיטרא אחרא, של היצר הרע זה, שאנחנו נותנים לה ממשות בתוכנו, שאנחנו מפחדים ממנה, אנחנו מחשיבים אותה, מתייחסים אליה. הביטול של כל הרע זה, שאנחנו נכנסים לתוך הפנימיות. מה זה להיכנס לתוך הפנימיות? לתוך הפנימיות, להגיד, לקדוש ברוך הוא יש אזעקה, שומעים טילים, מתפוצצים, אבא, זה הכל קולות שלך, קולות רעמים שלך ליישר את העקמומיות שבלב, שנתחזק ולהתקרב אליך. וזה עצמו ממתיק את הדינים. זה ממתיק את כל הדינים. אנחנו לא צריכים, בעזרת השם, לפחד משום דבר, הפוך. ככל שאנחנו נתחזק יותר באמונה ובשמחה, וברוך השם, עד עכשיו אנחנו רואים ניסים ונפלאות כאלה, רק אנחנו צריכים להמשיך את זה. ההמשכה, להמשיך את ההנהגה הזאת, זה רק על ידי ההתחזקות שלנו. אז זה מה שרבנו אומר פה בתורה הזאת, העניין של ההתבודדות. ההתבודדות עכשיו, פעם זה היה עצה בעבודת השם, היום זה פיקוח נפש. היום זה מי שרוצה לשמור על עצמו מכל מה שקורה. רבנו אומר בשיחות הר"ן, שלפני הגאולה, הגלות האחרונה, זה נקרא גלות הנפש או גלות הדעת. זה לא, ברוך השם, אנחנו נמצאים בארצנו, בדרך כלל לא חסר דברים. אפילו עניים היום בישראל זה נקרא עשירים לפני 100 שנה, לפני 200 שנה. אז בגשמיות אנחנו לא בגלות, אנחנו הפוך, אנחנו בגאולה. אבל איפה הגלות? הגלות היא בנפש. האדם עובר בנפש שלו חרדות ופחדים ועצויות ודיכאונות. זה הכל מלחמת היצר הרע, עשית רעך עלינו היום, זה המלחמה בנפש ולא בגוף. כי הוא יודע, היצרה יודע, ברגע שלוקח את הנפש שלנו חס ושלום, זה האסון הכי גדול. אז רבנו אומר, בשיחות הר"ן, רבנו אומר,
איך אדם ממשיך על עצמו רפואות לנפש? איך ממשיכים רפואות לנפש? על ידי הדבר, יש כמה עצות, אבל קודם כל על ידי התבודדות. הדיבורים עם השם, השיחות חברים שאנחנו עושים ביחד, להתחזק באמונה, זה הרפואות, זה היום הרפואות של הנפש. אי אפשר לרפות את הנפש. הפסיכיאטרים כבר לא יכולים כלום. מישהו אתמול סיפר לי שהיה אצל פסיכיאטר, סיפור אמיתי, אתמול מישהו בערב, אברך, אמר לי בערב, הולך לבקר איזה פסיכיאטר אחד, שאלתי אותו למה הוא הלך, אז הוא אמר לי בלשון הזאת, הלכתי לטפל בו. אז הוא באמת הלך לטיפול, אבל הוא ראה שהוא הולך לטפל בו. אז היה שם, אז הוא אומר, ראיתי שם במדף, השתפכות הנפש, ישיבת נפש. אז אמרתי, טוב, אז זה בלדה שאושר לדבר איתו. אז הרבן אומר בשיחות הר"ן, שכל הגאולה של הדור שלנו, שזה גאולת הנפש, כי הגלות זה הדיכאונות, זה החרדות, זה העצבויות, זה הפחדים, האדם לא ישן בלילה מרוב כל מיני חלומות, וזה הגלות, זה עצמו הגלות. והגאולה, הגאולה זה האמונה, זה השמחה, להרגיש אהבת השם, יראת השם, להרגיש מרוב זה, מרוב שמחה שאני בטוח שהקדוש ברוך הוא כל כך נמצא איתי, אז אני מתחיל לרקוד מרוב שמחה. עכשיו יש כאלה מצבים, כיוון שהמלאק, היצר הרע נלחם איתנו מאוד חזק בזה, אז הוא מצליח, כל אחד במקום שלו, הוא מצליח להביא את האדם לפעמים להרגשות כאלה שאדם מרגיש, לא יודע מה שדיברו, לא יודע ברסלב, לא יודע רבי נחמן, אפילו אם הכל אמת, עליי זה כנראה, אני כנראה יוצא מן הכלל. זה כנראה, אני כזה יהודי גרוע, אז עליי זה כבר לא מתקיים. אז מישהו סיפר לי את זה לפי כמה ימים. זה אמר לי, תשמע, אני הגעתי למצב כזה שהרגשתי שזהו, קלו כל הקיצים. אבל הוא אומר, באותו רגע נזכרתי בדיבור של רבנו, שרבנו אומר שהקדוש ברוך הוא מבטיח לכל נשמות ישראל שהוא לא יעזוב אותם לעולם. זאת אומרת, באותו רגע שכבר הרגשתי שזהו, הכל כבר, הכל חשוך, באותו רגע נזכרתי בדיבור הזה. שהקדוש ברוך הוא לא עוזב אף פעם יהודי. זה רק נדמה, אבל הוא לא עוזב אף פעם יהודי. אז אנחנו צריכים להתחזק בזה, ולא ידח ממנו ידח. ואפילו אם חלילה עובר על האדם כל מיני פחדים, באותו רגע לרוץ אל השם, לרוץ אל ההתחברות לקדוש ברוך הוא. איך רצים לזה? ישר מתחילים לדבר עם השם. להגיד לשם, אני אוהב אותך, אני בטוח שאתה תשמור עלינו, שאתה שכל עם ישראל ינצל. אז מישהו סיפר לי שלילדים שלו היו חרדות. ברסלב הרבה שנים. הוא לא ידע מה לעשות. זה התחיל עוד לפני, זה לא עכשיו מהמלחמה, זה התחיל עוד קודם. הוא לא יודע מה לעשות. אז הוא אמר לי שבהתבודדות ירד לו רעיון. אמרתי לו, זה רוח הקודש, הרעיון הזה. מה הוא אמר להם? הוא אמר להם לכתוב כמה משפטים, וכל פעם שמרגישים פחד, אז לקרוא את המשפטים האלה. זה מה שהוא סיפר לי, ככה ירד לו בהתבודדות. מה המשפטים? אז הוא אמר, המשפט הראשון, הילדים שלו כתבו, אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, ולעולם לא יעזוב אותי. אחר כך, המשפט השני זה, אני יודע באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא שומר על כל עם ישראל ועל כל יהודי ויהודי וישמור עליי, כמו שכתוב, הנה לא ינום ולא ישאל שומר ישראל. ככה חמישה משפטים כאלה. אמר לי דבר נפלא, אמר לי הילדים שלו יצאו מכל החרדות. הוא אומר, כל פעם שהיה להם איזה פחד, הם היו קוראים, כל ילד הלך עם פתק, כל פעם שהיה מתחיל להרגיש לא טוב, ישר הוא קורא את זה, הוא אומר, זה רפואות. ראיתם, כדורים חדשים יש, תרופות פסיכיאטריות חדשות יש בדור שלנו. זה הדיבורים של האמונה. אז אפשר להגיד, השם נמצא איתי, השם אוהב אותי, אני אוהב אותו, אנחנו מחובר איתו. לדבר כאלה דיבורים ומיד להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. ואם אפשר, לא יחשבו שאתה משוגע, אז תתחיל גם לרקוד. לרקוד, אם יש חברים, הושיע את עמך, ולהתחיל לעשות שמחה. ובדיוק הפוך, בדיוק הפוך. כי כל הנקודה זה להפיל אותנו, לדכדוך נפשי, להפיל אותנו לעצבויות, לדיכאונות, זה המלחמה של הסטרא אחרא. זה המלחמה של הסטרא אחרא. אז זה עכשיו העבודה שלנו בתקופה הזאת, להפוך את כל ה... זה כמו שהגמרא אומרת, וכנראה שברוח הקודש אמרו לתקופה שלנו. שהיה רבי עקיבא דורש תילי תילים של הלכות. שהיה רבי עקיבא דורש תילי תילים של הלכות, וככל שהתילים מתרבים, אז התורה מתרבית בעם ישראל. זה הכוונה. תילי תילים, כמה שיש יותר תילים, יש יותר תורה והלכות בעם ישראל. אז רבנו אומר בתורה נ"ב,
זה התורה של הנאור בלילה. נזכיר בקצרה. נזכיר בקצרה מה שדיברנו שבוע שעבר, ונמשיך. הבן אומר, בתחילת התורה אומר, מה תכלית בריאת העולם? שישראל יעשו רצונו, ושיחזרו וידבקו בשורשם. אז בשבוע שעבר דיברנו, מה הכוונה, מה זה נקרא לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא? והדבר השני זה, למה, מה הלשון הזאת שרבנו אומר, יחזרו וידבקו בשורשם? בשבוע שעבר דיברנו על הנקודות, על שתי הנקודות האלה. נזכיר את זה בקצרה. שידבקו בשורשם, הכוונה שכל יהודי, הכלל עם ישראל וכל יהודי, נזכה להגיע למדרגה, למציאות של דבקות בקדוש ברוך הוא. ודיברנו על זה, מה זה נקרא דבקות בקדוש ברוך הוא? מה המושג הזה, המהות של הדבר, דבקות בקדוש ברוך הוא? אז שבוע שעבר הזכרנו את העניין הזה, שהקדוש ברוך הוא נתן לכל יהודי שני כלים, שזה בעצם מהות האדם, הרוחניות והקדושה, או המציאות הפנימית של האדם, שזה עצם האדם, היא מתגלית בנו בשתי בחינות. בחינה אחת זה המחשבה, זה המוח, והדבר השני זה הלב וזה הרגשה. המחשבות שלנו והרגשות שלנו זה האור של הקדוש ברוך הוא. כי איך אנחנו יכולים לראות, איך פתאום אדם מצליח לחשוב, להבין דברים. זה אם אנחנו היינו מתבוננים בתוך התהליכים האלה, היינו רואים שיש בזה כל רגע ורגע ניסים. בן אדם לומד משהו בכל תחום, והוא לא מבין את הדבר. הוא מתאמץ, הוא לא מבין, ופתאום הוא כן מבין. פתאום זה הוא מבין את זה. מאיפה הוא הבין את זה? איך, מה קרה שפתאום הוא מבין את מה שהוא למד? אפשר לראות את זה, פעם מישהו סיפר לי את זה, אפשר לראות את זה בלימוד של מתמטיקה או חשבון. יש כל מיני נוסחות, הבן אדם לא מבין. עוד פעם חוזר, והוא לא מבין. ופתאום, ברגע אחד פתאום הוא מבין את זה. איך זה קורה הדבר הזה? כי המחשבה, היכולת להבין דברים, זה אור של הקדוש ברוך הוא. ובקבלה ובחסידות, זה בעצם נקרא אור הנשמה. אור הנשמה זה אור המחשבה. וזה בחינה אחת. הבחינה השנייה זה הרגשת הלב, שזה גם אור רוחני. אנחנו יכולים להרגיש, לפעמים אנחנו הולכים, מסתובבים כל היום, אין לנו שום חיות, אין לנו שום שמחה. האדם מסתובב, לפעמים כל היום, עם תחושה כאילו בקושי הוא חי, אין לו שום התעוררות פנימית. ופתאום, אחרי כמה שעות, מחרת, אחרי יום, יומיים, פתאום הוא מלא חיות, הוא מלא כוח, הוא מלא שמחה ואור פנימי. מאיפה זה? מה גורם לכל השינויים האלה? כתוב, בכל ספרי הקבלה והחסידות, זה הכל, ככה שמנהיג אותנו. זה אור של השם. המחשבה זה אור של השם, כמו שאמרנו קודם, זה נקרא אור הנשמה. והלב, ההרגשה, זה גם אור של השם, שזה נקרא רוח, אור הרוח. הרוח זה החיות הפנימית של האדם, זה נשמה ורוח. ויש עוד בחינה שנקראת נפש, אז זה נפש, רוח ונשמה, שזה מאיר בתוכנו. מאיר בתוכנו, היא בבחינת מחשבה, היא בבחינת הרגשה. מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה לחבר את המחשבה ואת ההרגשה, זה נקרא מוח ולב, לחבר את זה לקדוש ברוך הוא. דהיינו שכל המחשבות שלנו, כמובן, השלמות, ככה זה יהיה גם. השלמות יהיה שאנחנו לגמרי, כל הזמן רק נרגיש את החיות של הקדוש ברוך הוא. אבל עכשיו יש מסכים. יש מסכים שלפעמים לא מגיע אלינו האור של השם. ואז אנחנו חיים מחיות אחרת לגמרי. פתאום הקדוש ברוך הוא עושה מסך, והאדם מרגיש משהו, ירידה כזאת, כאילו ברגע אחד, הוציאו ממנו את האוויר, לקחו ממנו את הרוח, ואז האדם מרגיש את הירידה הזאת. למה זה נגרם? מה הסיבה שנגרמים כאלה דברים בתוכנו? בהמשך רבנו אומר את זה, וזה כתוב הרבה בספרי החסידות, זה יש מסכים שמונעים מהאור להגיע אלינו. אז לפעמים המסכים האלה באים לידי ביטוי, ולפעמים המסכים האלה לא באים לידי ביטוי. לפעמים כביכול אין מסכים, ואדם מקבל את האור, והוא הכי חכם בעולם, והוא מרגיש, והוא חושב, והוא חי, ובשמחה, ופתאום הכל נסגר, המסכים סוגרים, אז הכל זה הולך לפי המסכים. מה המסכים האלה? מה עושה? מה גורם למסכים האלה? אם היינו יודעים, אנחנו רוצים להיפטר מהם, כדי לקבל את האור של השם, שזה התענוג הכי גדול. למעשה,
בשיחות הר"ן הבן אומר, כשאדם מסיר את המסכים האלה מעל המוח והלב, זה נקרא מדרגת גן עדן. אז זה נקרא שאדם בגן עדן, כי זה הגן עדן. שאין מסכים, האדם כולו, הוא כולו זמן בטוב. המסכים גורמים לנו בעצם את הרע. המסכים האלה, בהמשך אומר רבנו, זה המידות הרעות והתאוות של העולם הזה. הכל מידות הרעות, אדם יש לו קנאה, שנאה, כעס, הקפדה, גאווה, כבוד, או התאוות השונות של העולם הזה. תאוות אכילה וממון, התאווה הידועה. כל התאוות הם עושים מסכים. הם עושים מסכים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן, כל התורה הזאת, רבנו מלמד אותנו דרך, הוא נותן לנו דרך איך אנחנו זוכים לתקן את המסכים, שלא יהיה את המסכים, להסיר את המסכים, שנוכל להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. וכשאדם מתקן את המסכים, בשעה שאדם מתקן את המסכים, אז המציאות של האדם, שהוא כל הזמן חושב ומרגיש את התורה, את האמונה, את הדבקות בקדוש ברוך הוא, זה מציאות טבעית. זאת אומרת, זה לא שאדם צריך להתאמץ כדי להרגיש את השם, להרגיש חיות, להרגיש שמחה. הפוך, זה בא אליו, זה אצלו נמצא באופן טבעי. רק מה שאנחנו עכשיו, קשה לנו עם זה, זה בגלל המסכים. אבל כשזוכים לתקן את המסכים, אז הפוך, האדם בפשטות הוא נמצא עם הקדוש ברוך הוא. לכן, אומר הבעל שם טוב, נפשי חולת אהבתך. הצדיקים היו חולים מאהבת השם, היו מרגישים ככה. כל הזמן היו חושבים ומתגעגעים וכוספים. היום הרבה פעמים אומרים לי בהתבודדות, וגם אני אומר את זה, ולא רק אחרים אומרים לי, תראה, אני בא להתבודדות, אז אני כמה דקות יכול לדבר, אבל לפעמים אין לי דיבורים עם הקדוש ברוך הוא. זה טבעי, זה ככה, זה הדרך של ההתבודדות. זה קורה לכל אחד. כשאין את המסכים, מה קורה כשאין את המסכים? אדם עומד בהתבודדות, עומד בתפילה, אז הוא לא יכול להפסיק לדבר עם השם. זה כל כך זורם בתוכו, זה כל כך כמו מעיין אינסופי. הוא רק רוצה לדבר עוד ועוד ועוד. אמר לי, זה סיפור אמיתי, אמר לי, זה יהודי, באמת מאוד צדיק. אמר לי, הוא שאל אותי שאלה, הוא מסובך עם ההלכה, הוא לא יודע מה לעשות, הוא יכול ללכת לשדה 12 שעות, הוא לא מרגיש בכלל, שעברו 12 שעות. הוא אמר לי, מה עם מנחה, ערבית, שחרית? אצלו כבר לפעמים, יש לו ימים שהוא לא יודע מתי בוקר, מתי לילה. למה? מרוב דבקות בקדוש ברוך הוא. סיפור אמיתי. אז יש, כשאדם, ככל שאדם יזכה לעשות את המסכים, אז נפתח בתוכנו, בתוך האדם יש מעיין אינסופי של חיות, של אור, של שמחה, של קדושה. רק המעיין הזה חסום, זה המסכים, זה החסימות. העבודה שלנו זה לתקן את זה. אז זה נקרא, כל מה שאמרנו עכשיו, זה להסביר מה שרבנו אומר, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שישראל ידבקו בשורשם. ידבקו בשורשם, הקדוש ברוך הוא הוריד את הנשמות שלנו לתוך הסתרה, לתוך העלמה, ובדור שלנו לתוך 50 שערי טומאה, עם כל ההסתרות של כל הדורות, בדור שלנו יש את כל הדורות, ההסתרות של כל הדורות, והקדוש ברוך הוא רוצה שמתוך המקום הזה, מאיפה שאנחנו נמצאים, להתחבר איתו. וזה תכלית, רבנו אומר פה, זה תכלית בריאת כל העולם. לכן, הבעל שם טוב היה אומר, שבמז'יבוז', איפה שהוא היה גר, אז היה שם שוק. אז בשוק היו יהודים, גם כן, מוכרים, קונים. אז היה שם סוחרים יהודים, שהיו, מה זה סוחרים? בעלי דוכנים. כמו בשוק הכרמל, היה שוק במז'יבוז'. השווקים לעולם יעמודו. ותמיד בכל דור ודור הבנו אומר, תמיד יש שווקים, איזה, אז אומר הבנו, אז איזה יהודי שכל היום עומד, מהבוקר עד הערב, עמד שם בשוק של מז'יבוז', פתאום הוא רואה שהשמש הולכת לשקוע. אז אומר לחבר שלו, תשמע, תשמור 5 דקות, אני אתפלל מנחה פה בין העגלות. אז אני אתפלל מנחה, אני אחטוף מנחה. אומר הבעל שם טוב, שהיהודי הזה הלך ועמד והתפלל מנחה, אז אומר, כל המלאכים למעלה רעדו מהתפילה הזאת של היהודי למטה. כי מדוע? זה סיפור אמיתי מהבעל שם טוב. אבל באמת צריך להבין, למה כל המלאכים צריכים לראות? כמה הוא כיוון? מה, מדובר פה על איזה צדיק גדול? מדובר פה על איזה דוכן, איזה ירקן יהודי שם בשוק של מז'יבוז', שעומד ולהתפלל מנחה. רק הבעל שם טוב אמר, הוא אמר פה נקודה מאוד עמוקה. הקדוש ברוך הוא שם אותו שכל היום יהיה טרוד. והיהודי מתוך כל הטרדות של כל היום, עכשיו מתעורר ומחפש את הדקות האלה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, כמעט בלי מחשבה, הוא לא מרוכז, הוא מרוכז עכשיו בעגבניות, מלפפונים, כל היום הוא שמה, ובכל אופן הוא מתוך המציאות הזאת מתאמץ להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בדקות האלה של תפילת מנחה. אומר הבעל שם טוב דבר נורא, הוא אומר כל המלאכים וכל צבאות של מעלה, הם רועדים מהעבודה הזאת של 5 דקות הזאת. מדוע?
הם הרי כל היום, כתוב שהמלאכים, אם היינו שומעים שירת המלאכים היינו נשרפים, כוונה בחיוביות, היינו, הנשמה שלנו הייתה פורחת מרוב, הקדושה והתענוג, אבל להם אין מסכים, להם אין הסתרות, לכן אומר רבנו, תכלית כל בריאת העולם, העולמות זה ההסתרות, העולם זה מלשון העלמה, הסתרה, כל התכלית זה בשבילנו, בשביל שיהודי ירד לעולם הזה, ובדור שלנו, בתו שיניין דלל, אדם עומד בכל השיגונות, פה יש לו אתרים, ופה יש תמונות, ויש פה כל אחד מה שעובר עליו, ובסוף, לפני שקיעת החמה, הוא הולך להתפלל מנחה. אז זה מה שהבן שלנו דבר אמר, אנחנו לא יודעים מה זה מזעזע את כל העולמות. שאדם מתוך כזאת הסתרה, מתוך כזאת העלמה, עוד עומד להתפלל מנחה, אז המלאכים מתפעלים מהכוח הזה של האדם היהודי. רבי נתן כותב במפורש, בליקוטי הלכות, אומר מלאכים לא יכולים לעשות את העבודה הזאת. את העבודה של להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך ההסתרה, מתוך העלמה הזאת. אז זה מה שרבנו אומר, שהקדוש ברוך הוא הוריד אותנו להעלמה נוראית, הוריד אותנו להעלמה נוראית, כדי שנתחבר איתו מהמקום הזה. אז אומר רבי נתן, מה זה נקרא להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? אז היינו אומרים, אנחנו היינו אומרים אולי תשובה, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, זה ניקח דוגמת, מדרגת רבי שמעון בר יוחאי, שאמר בחד אקטירנה את קטרנה, משה רבנו זכה לשער החמישים, וכן הלאה. אומר רבי נתן, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, כל אדם ואדם, לפי ניסיונותיו ומה שעובר עליו, יש לו את ההתחברות הפרטית והמיוחדת שלו. ואצל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יודע כל נפש ונפש בדיוק מה מקומה ומה מצבה. אומר רבי נתן, ולפעמים כל ההתחברות של האדם יהודי, שהוא יגיד פעם אחת ביום, אבא תרחם עליי. והקדוש ברוך הוא יודע שזה כל ההתחברות של פלוני. יש כמה וכמה שיחות בספר שער הגלגולים, ובעוד ספר שנקרא ספר החזיונות, שיחות בין רבנו אריה הקדוש לבין רבנו חיים ויטל, ויש שם בצורה מפורשת, זה לא בשיחה אחת, זה בכמה שיחות. אומר רבנו אריה הקדוש לרבנו חיים ויטל, שהוא היה תלמיד שלו, ואומר לו ודע, אומר לו ודע. אומר לו, הוא אמר לו את זה על עצמו, גם על רבנו חיים ויטל בעצמו אומר את זה. הוא אמר את זה על עוד כמה צדיקים. מה? ואף על פי של הצדיקים האלה, וגם לך, הוא אומר, גם לך, היו עבירות, אומר, אין הקדוש ברוך הוא מחשיב לכם את העבירות כלל. רבנו חיים ויטל התפלא, אמר לו, למה לא? מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא עשה ברא עולם, מצוות, נתן לנו תורה, יש מצוות, יש עבירות. אמר לו רבנו ארי, הקדוש ברוך הוא יודע, הוא יודע, הקדוש ברוך הוא יודע שיש נשמות, הוא מסביר לו גם את הסודות שבדבר הזה, יש נשמות שיש עליהן רוחות של תומה, שכל הזמן מסובבות אותן, וכל מה שהן עושות, הנשמות האלה, כל מה שהנשמות האלה עושות, הם לא אשמים בזה, כי זה הרוחות תומה גורמים להם לעשות את זה. אז הוא שואל אותו, אם כך, אז מה תקנה? מה, אז בסדר, אז אדם לא אשם, אז מה תקנה? ואמר, אומר לו, שאדם, מהמקום שבו הוא נמצא, יתחזק לצעוק אל השם ולרצות לחזור אל הקדוש ברוך הוא, וזה כל התיקון שלו וזה כל התכלית שלו. שאפילו הוא לא, אולי הוא לא יכול להחזיק מעמד. אולי כן, אולי לא, אנחנו לא יודעים, כל אחד יש לו את התיקון שלו. אבל עצם העובדה שאדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך המקום שבו הוא נמצא, אז הרבנו אומר, זה בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אם ניקח מכל הדורות, וכל דור יש לו את התיקון שלו, למה הוא ברא את, נשאל למה הוא ברא את העולם בתשעין ד', מה יש לו, מה יש בעולם עכשיו? מיליון אתרי אינטרנט של תומה, ועוד 10 מיליון של 3/4 תומה. מישהו אמר לי, זה מדובר במיליונים של אתרים. יש איפה שאדם יוצא זה רק ניסיונות, זה רק פיתויים, זה רק... מה, אז מה הקדוש ברוך הוא? נשאל ככה, בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך את העולם ככה? אומר רבי נתן, שיהיה יהודי בתשעין ד', בתוך כל המציאות הזאת, ומהמקום שבו הוא נמצא, הוא יגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את זה, אני רוצה להתקרב אליך. אומר רבי נתן, שווה לקדוש ברוך הוא לברוא את כל העולם, את כל האתרים, את כל הגוגל, את כל המהלכים האלה בכדור הארץ, כדי שיהיה יהודי שפעם אחת ביום ירים את העיניים למעלה ויגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את זה, אני רוצה אותך. ובעומק הדבר, זה גם נקודת הבחירה שלו. זה מה שהוא יכול לעשות באמת, אותו יהודי. אז אומר רבי נתן, וזה מלאכים לא יכולים לעשות את זה. אם היו מורידים מלאכים למקום הזה, לא היו יכולים לעשות את זה. יש לי ידיד שלפעמים הוא עושה שטויות. לפעמים הוא עושה שטויות, אז הוא היה מאוד עצוב. הוא התחנך בחינוך חרדי, אז הוא מאוד עצוב מזה שהוא עושה שטויות לפעמים. אבל ברוך השם, הוא התקרב לרבנו, אז הוא אמר, יום אחד הוא התרגז. הוא התרגז על זה, על מה הוא התרגז?
באותו יום הוא לא אמר לי מה, אבל הוא נכשל באותו יום באיזה דבר לא טוב. אז הוא הלך בלילה, לפני שהוא הלך לישון, הוא עשה תשובה. אז הוא הרגיש לא טוב בלב, הוא הרגיש כזה אי נעימות, אז יש היה לו את, את הנפילה, מה שהייתה לו, הוא לא אמר לי מה זה היה. אז הוא הרגיש לא טוב. אז הוא התרגז על זה שהוא מרגיש לא טוב. התרגש, רק אם אני מרגיש לא טוב, זה מישהו גורם לי להרגיש לא טוב. אז הוא עשה תשובה, אמר קריאת שמה, סיפור אמיתי, אמר קריאת שמה, עשה תשובה על הביטה, ולא, הוא אומר, אין לי מנוחה. בסוף התרגזתי, אמרתי ככה, קמתי מהמיטה, אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני רוצה עכשיו לדעת אם יש בבית דין איזה מלאך אחד שמקטרג על, על הנפילות שלי, שיהיו לי היום. ואם יש איזה מלאך אחד שמקטרג, אני אבקש ממך, שלח אותו 24 שעות לעולם הזה. שיעלה אחר כך וידבר עליי איזה דיבור. אמרתי לו, אני לא מאמין שיש אחד, יש איזה מלאך אחד שמוכן לבוא לעולם הזה. לא, הוא אמר, תוריד אותו לעולם הזה ותן לו את היצר הרע שלי. אז הוא אמר שאחר כך הולך לישון רגוע. למה? אני בטוח שאין מלאך אחד שמוכן לבוא לעולם הזה ולקבל את היצר הרע שלי. אז זה מה שרבנו אומר. זה מה שרבנו אומר פה, יסוד נפלא. רבנו אומר לנו פה דבר נפלא. באמת, מה עובר עלינו? איפה אנחנו נמצאים? כל אחד ואחד זה השגחה פרטית איפה שהקדוש ברוך הוא הוריד אותו לעולם, נתן לו את המלבושים שלו, את הדרך שלו, את החינוך שלו. לא משנה, זה באמת לא משנה. רק מה הנקודה? איפה אתה נמצא? איפה שאתה נמצא, במקום שבו אתה נמצא, משם תתחבר לקדוש ברוך הוא. מה זה להתחבר? תדבר אליו, תרצה אותו, תחשוף אליו, תתגעגע אליו. תגיד לו, אני מתגעגע אליך, אני מתגעגע. אז רבנו, זה נקרא להידבק בשורשם. עכשיו רבנו אומר פה עוד נקודה אחת, יחזרו וידבקו בשורשם. רבנו אומר פה את המילה יחזרו. שבוע שעבר קצת דיברנו על זה, מה זה לחזור ולהידבק בשורשם? המושג, המילה לחזור, זה תמיד לחזור למקום שהיינו כבר. אם זה מקום חדש, אומרים ללכת למקום חדש. אבל אם זה מקום שהיינו, אומרים לחזור למקום שהיינו. ופה רבנו רומז לנו נקודה מאוד עמוקה. באמת כל נשמות ישראל היו במקום עליון מאוד וגבוה מאוד עוד לפני בריאת העולם. לפני שכל נשמה באה לעולם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו בלב, בתוכנו, בנשמה שלנו, את סוד התענוגים והייחודים העליונים. הכוונה, ההתחברות שבין נשמות כל יהודי ויהודי עם הקדוש ברוך הוא, זה כבר היה לפני בריאת העולם ולפני שבאנו לעולם הזה. ויש בזה הרבה הרבה סודות ופנימיות בדבר הזה. לכן רבנו אומר, באמת העניין שלנו זה לחזור לאיפה שהיינו. אנחנו לא הולכים למקום חדש, אנחנו בעצם חוזרים למקום שהיינו. אמרנו על פי זה שהנקודה הזאת קוראים לזה, היו מקובלים שהיו קוראים לזה בשם אהבת קדומים. מה זה אהבת קדומים? אהבת קדומים זה אהבה שהייתה בימי קדם, זה אהבה שהייתה ואנחנו חוזרים אל האהבה הזאת. עכשיו כל מה שאנחנו עושים זה בעצם אנחנו חוזרים למקום, אנחנו הולכים בדרך לחזור למקום שהיינו שם, זה מדרגה ומציאות שהיינו שם. אז אומרים המקובלים דבר מאוד גדול, אף על פי שזה נשכח מאיתנו הדבר הזה, כי עכשיו אנחנו לא זוכרים את זה, עם כל זה, כל אור, כל חיות, כל תענוג שאדם ירגיש, אפילו ששכחנו מזה, זה עדיין הרושם של הדבר מוטבע אצלנו בנפש. הרשימו של הדבר מוטבע אצלנו בנפש. לכן זה מתנוצץ לפעמים, מרחוק, מתנוצץ אצלנו בלב, אז הרושם והזיכרון של אהבת קדומים. זה מתנוצץ אצלנו בלב. ומה שאנחנו, כשאדם מתרחק מהקדוש ברוך הוא, אומר רבנו, למה ההתרחקות? כי אהבת קדומים נשכחה בלב שלנו. כי שכחנו את האהבה הזאת. כי ברגע שיהודי רק נזכר באחד חלקי מיליארדים של האהבה הזאת, מיד כל אדם מקבל את כל הכוחות שבעולם, אומר, לא אכפת לי כלום, אני לא רואה שום דבר בעיניי. אני מוכן לסבול כל העולם הזה, ובלבד שאני אחזור לאהבת קדומים. כי זה תענוג, זה עושר, זה אור כל כך גבוה, שכל ענייני העולם הזה מיד פתלים, מתבטלים כנגד המקום הזה והמציאות הזאת. רק מה הנקודה? למה יש לנו יצר הרע? למה הוא מבלבל אותנו? כי נשכח מאיתנו אהבת קדומים. אבל רבנו ארי אומר, זה טבוע בתוך הלב שלנו, בתוך הנפש שלנו, זה כן טבוע. רק יש על זה הסתרות, יש על זה מסכים. צריך לעורר את אהבת קדומים. שואל רבי נתן בליקוטי הלכות, זה השורש של האדם, זה הניצוץ האלוקי, זה האור האלוקי שיש בכל נשמה יהודית. איפה מקבלים את זה? איך אנחנו נעורר את זה?
איך נעורר את האור הזה שנמצא בתוכנו. אז לפעמים יש סייעתא דשמיא והקדוש ברוך הוא מעורר את זה בתוך האדם. לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן את זה מתנה, מעורר את זה בתוך האדם. אבל אם אנחנו רוצים לעשות משהו מצד עצמנו כדי לעורר את הנקודה הזאת, אז צריך לדעת המקום, המקום והזמן והשעה זה רבנו באומן. אדם צריך לנסוע לרבנו באומן, שם זה השורש, זה נקרא השורש של החזרת האבדות. זה האבדה. נאבד מאיתנו המדרגה הזאת והמקום הזה, זה הלך לנו לאיבוד, עכשיו אנחנו רוצים להחזיר את זה. אצל רבנו מקבלים את ההתנוצצות הזאת. וזה הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לרבנו, באמת לכל הצדיקים האמיתיים. וגם אצל יוסף הצדיק, אצל רבי שמעון, אצל במערת המכפלה. כל הצדיקים הגדולים, יש שם את ההתנוצצות הזאת, שבאים לצדיק, אז הוא מעורר את הנשמה הזאת. רק רבנו לקח על עצמו את התיקון של כל הנשמות, של כל הדורות האחרונים. ולכן, ואנחנו רואים את זה, ברוך השם, יהודי נוסע לאומן. יהודי נוסע לאומן, ישר הוא מקבל התעוררות, הוא מקבל חיות. גם אם הוא לא מקבל באותו רגע, אז הוא יתקבל עוד חודש, עוד חודשיים. אבל הניצוץ כבר מתחיל לבעור בתוכנו. אז לכן רבנו אומר שישראל יחזרו וידפקו בשורשם. עכשיו, בעזרת השם יתבונן בזה, בכל העניין הזה, בעוד מבט, עוד היבט, שקצת כתוב בספרים הקדושים, כדי להבין את זה בעוד רובד אחד קצת יותר לעומק. אמרנו קודם שלאדם יש, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו שני כלים להתחבר איתו, שזה מוח ולב. והזכרנו גם שהכוח של המחשבה, האור של המחשבה נקרא נשמה, והאור של ההרגשה נקרא רוח. עכשיו קצת נתבונן בזה בעוד היבט, בעוד הבנה, בעוד רובד של הבנה, נתבונן בכל הדברים האלה. כתוב, לכל אחד מאיתנו יש נפש, רוח, נשמה. ואנחנו צריכים לתקן את הנפש, רוח ונשמה. זה העבודה שלנו בעולם הזה, ויש עוד שתי מדרגות עליונות, שאדם מתקן את הנפש, רוח ונשמה, אז הוא מקבל את שתי המדרגות האלה. אבל זה רק צדיקים יחידים זכו עכשיו, בזמן הזה, במדרגות העליונות. לעתיד לבוא, כמובן, כל עם ישראל יקבלו את זה. אבל עכשיו העבודה שלנו זה לתקן את הנפש, רוח, נשמה. מה הכוונה היותר הלכה למעשה? קצת נתבונן בזה עכשיו, בקצת הלכה למעשה, מה זה התיקון של הנפש, רוח ונשמה? ונגיד, שמכיוון שהדברים האלה הם מאוד מאוד עמוקים, אפשר להסתכל עליהם בכמה וכמה היבטים, וכולם נכונים, לכל אחד יש את הצד שלו. אנחנו נלך עכשיו באיזשהו מהלך, שזה מובא בספרי החסידות, שהחסידות מסבירה את דרך התיקון, ונתבונן בזה קצת. אמרנו שיש, בתוך האדם יש נפש, רוח ונשמה. אבל הלכה למעשה, כפי שזה בא לידי ביטוי בתוכנו, מה זה אור הנפש, מה זה אור הרוח ומה זה אור הנשמה? מה הכוונה? כתוב בספרי החסידות שיש באדם שלוש רובדים, שלוש דרגות של חיים פנימיים בתוך האדם. אחד, שזה כנגד הנפש, זה נקרא האור או הנפש הרגשית. וזה כל כוחות הרגש שבאדם. זה נקרא הנפש הרגשית. יש את מדרגת הרוח, כשמדרגת הרוח נקראת הנפש השכלית שבאדם. אז יש, הנפש זה רגשי, והרוח זה השכלי. ואז יש את המדרגה שנקראת נשמה, והנשמה זה נקרא הנפש הרוחנית שבאדם. מה זה השלוש האלה? נפש רגשית, נפש שכלית ונפש רוחנית. הנפש הרגשית שבאדם זה כל עולם הרגש שלנו. האדם אוהב, אדם שונא, אדם כועס, אדם שלב. כל בחינות הרגש שבאדם, זה נקרא הנפש הרגשית. וצריך לתקן את הנפש הרגשית. לאחר מכן יש נפש שכלית. הנפש השכלית זה כוח השכל שבאדם, הכוח לחשוב. מה שהאדם יכול לחשוב, להתבונן בדברים, לנתח, זה טוב וזה רע, זה אמת וזה שקר, זה נכון, זה לא נכון. אז אנחנו רואים, יש לנו את הכוח הזה. אז זה נקרא הנפש השכלית שהקדוש ברוך הוא נתן באדם. לאחר מכן יש חלק יותר גבוה שנקרא הנפש הרוחנית. הנפש הרוחנית זה הכוח, זה היכולת בתוכנו להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, להתחבר עם אין סוף. הקדוש ברוך הוא זה אור אין סוף.
זה מישהו מאיתנו ראה את הקדוש ברוך הוא? ודאי שלא. זה הכל, הכל דברים מאוד מאוד רוחניים. מאיכן אנחנו בכלל מאמינים בדבר הזה? איך, מה פתאום שאנחנו בכלל נתחבר עם מקום כזה? עם מקום כזה רוחני גבוה, מכיוון שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו חלק, אור, כוח, שנקרא הנפש הרוחנית, והנפש הרוחנית יכולה להתחבר מתוך הפנימיות שלה במקום יותר עליון, במקום יותר גבוה ממציאות העולם. אף על פי שאין דברים שלא מתגלים בעולם הזה, הם לא מתגלים בחושים, לא רואים אותם, לא שומעים אותם, לא מריחים אותם, ואף על פי כן אנחנו יכולים להתחבר איתם, זה בא מצד כוח הנפש הרוחנית שבתוכנו. השלמות זה, התיקון שלנו זה לעשות שלמות ושלום בין הנפש הרגשית לנפש השכלית והנפש הרוחנית. זה ברגע שיש פירוד, פירוד בין החלקים, אז פה מתחיל כל התיקון של האדם, כל הקלקול, כל הירידות, כל התוהו ובוהו, והארץ הייתה תוהו ובוהו, כשאין חיבור בין שלושת החלקים האלה. כשאנחנו זוכרים לעשות חיבור בין הנפש הרגשית לנפש השכלית, לנפש הרוחנית, אז אנחנו זוכים לשלמות, זה השלמות. כמובן יש בזה הרבה הרבה מדרגות ובחינות. אנחנו נראה דרך אחת, נראה דרך אחת בדבר הזה, אבל כמובן זה מכיוון שהדברים מאוד עמוקים, לכן אפשר, כמו שאמרנו קודם, אפשר להסתכל בהם בהרבה דרכים. הנפש הרגשית באמת זה חיות עצומה, כי הרגש, הרגש שבאדם זה דבר נפלא מאוד, הרגש שבאדם. כל החיות זה אדם שמח, אדם אוהב, אדם שונא, אדם מפחד, אדם שלב. זה בעצם החיות של האדם. לכן חז"ל גם מאוד מחשיבים את הרגשות הלב של האדם. והחז"ל אומרים, הלב זה נקרא המלך שבגוף, המלך האיברים. למה הלב נקרא המלך? כי האדם מתנהג לפי הרגשות ליבו. אז הלב זה כוח גדול מאוד. ואנחנו יכולים לראות את זה. שבאמת מה אנחנו רוצים? אנחנו כל הזמן רוצים שהלב שלנו, שהלב שלנו יהיה במקום טוב. אבל, אז הלב זה דבר מאוד גבוה, הרגשות הלב זה דבר מאוד מאוד גבוה, אבל יש בהם חסרון. מה החסרון של הנפש הרגשית? הנפש הרגשית לא יכולה להחליט מה האמת ומה השקר, מה נכון ומה לא נכון. כשאדם, כששולט אצל האדם הנפש הרגשית, אז איך זה בא לידי ביטוי בעולם הזה? האדם מאוד נתון למצבי רוח, פעם הוא רוצה את זה ופעם הוא רוצה את זה. הוא כל הזמן, הוא כמו רוח. הוא זורם ממקום למקום, אין לו יציבות, אין לו דרך, הוא לא יודע בעצם מה לעשות ואיך להתנהג נכון. לכן, אומר רבנו אריה הקדוש, ילד עד גיל בר מצווה, העיקר מה שיש בתוכו זה נפש רגשית. את הנפש השכלית היא נשלמת בתוך הילד בגיל הבר מצווה. עד הבר מצווה, עיקר האדם זה נפש רגשית. לכן התורה גם לא מחייבת את הילד במצוות. למה היא לא מחייבת אותו במצוות? הוא לא יכול לקיים מצוות, ילד, כי הוא רגשי, הוא לא שכלי, הוא לא יכול לשלוט על התנהגות שלו. לכן אנחנו מצווים לחנך אותו, כי הוא לא יודע לחנך את עצמו, לכן אנחנו מצווים לחנך אותו. בגיל הבר מצווה, האדם מתחיל להשלים ולקבל את הנפש, הוא מתחיל קודם לכן, בהדרגתיות. הנפש השכלית מתלבשת בו בהדרגתיות. אבל מתי נשלם מדרגת נפש שכלית באדם, שבכלל אפשר לדרוש ממנו להניג את עצמו? רק בגיל הבר מצווה. עד גיל הבר מצווה הנפש הרגשית שולטת לגמרי. אז הנפש הרגשית זה חיות עצומה, אבל היא חייבת את הנהגת הנפש השכלית. הנפש השכלית זה הכוח בתוכנו להחליט מה האמת, מה שקר, מה טוב ומה לא טוב. וגם לתת כלים מתוך הנפש השכלית, אנחנו יכולים גם לדעת איך לתקן את הלב. יכול להיות שעכשיו הלב, הנפש הרגשית, היא נמצאת במקומות לא טובים. איך אני יוצא מהמקומות האלה? אני צריך עצות לדעת איך לצאת מהמקומות הלא טובים. מאיפה זה נמשך? מהנפש השכלית, מהשכל. לכן העבודה שלנו זה להניג את הנפש השכלית על הנפש הרגשית. זה חייב להיות ככה. אבל פה מתעוררת שאלה. האדם עצמו, מאיפה הוא ידע מה האמת? בסדר, יש נפש שכלית, יש כוח שכלי, שמפה אנחנו יכולים לדעת את האמת, אבל הנפש השכלית עצמה, מאיפה יכולה לדעת את האמת? מי יגלה לנפש השכלית את האמת? וזה הנפש הרוחנית. הנפש הרוחנית שזה התחברות, אמרנו קודם, שזה התחברות עם הרוחניות, עם האמונה, עם הקדוש ברוך הוא, יש בה, בכלליות יש בה שלושה חלקים, בנפש הרוחנית, יש בה שלושה חלקים.
כל האמת באדם חייבת להתחיל מהנפש הרוחנית. ומה זה השלושה חלקים בנפש הרוחנית? החלק העליון זה האמונה בקדוש ברוך הוא. החלק השני מתחת זה שאנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה אמת. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אין סוף. מה הוא רוצה? איך הוא רוצה שנתנהג? אנחנו לא יודעים. מי מגלה לנו את זה? התורה. הוא נתן לנו תורה כדי שנדע איך להתנהג. אבל הרבה פעמים אנחנו גם לא יודעים ללמוד נכון את התורה. התורה היא עמוקה. אנחנו יכולים לטעות. אז מי מסביר לנו את התורה? הצדיקים והתלמידי חכמים. אז זה השלושה חלקים בנפש הרוחנית. אמונה בקדוש ברוך הוא, אמונה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה והתורה היא אמת, והנקודה השלישית זה האמונה בצדיקים. לכן יאמינו בשם ובמשה עבדו. כי אי אפשר להתחבר עם דעת נכונה ואמיתית עם הקדוש ברוך הוא בלי שאנחנו יודעים מה התורה אומרת לנו, ואנחנו לא יכולים להבין מה התורה אומרת לנו בלי משה רבנו וכל הצדיקים שבכל דור ודור. לכן הנפש הרוחנית תיקונה זה התחברות עם שלוש מקומות. האמונה בקדוש ברוך הוא, אמונה בתורה ואמונה בצדיקים האמיתיים. כשאנחנו מאמינים בשלושה חלקים האלה, אז אנחנו הולכים לחפש את האמת ואת הנכון, זה המקור שלנו. כשאדם לא יודע את זה, כשאדם לא מתקן את הנפש הרוחנית, הוא לא יודע את הנקודה האמיתית שתיקון הנפש הרוחנית, הנפש הרוחנית קיימת בתוכו. הוא מחפש משהו מעבר לזה. לאן הוא יכול להגיע, ולפעמים מגיעים לזה, לזן, מגיעים לאיזה השקפה בודיסטית. יש אור אין סוף מקיף כל מיני חללים, והוא אומר לי, הכל בסדר, תעשן כל מיני עשבים וכל העולם בסדר. אז זה גם בא מנפש רוחנית, אבל זה בא מנפש רוחנית, זה קליפה. זה הקליפה שכנגד הנפש הרוחנית שבקדושה. אז הנפש הרוחנית, שם מתחיל התיקון שנקרא מלמעלה למטה. מלמעלה למטה, שאנחנו מתחברים באמונה, שזה כמו שאמרנו, התיקון של השלמות של הנפש הרוחנית, האמונה בקדוש ברוך הוא, בתורה ובצדיקים האמיתיים. ואז משם נמשך הדעת הנכונה לנפש השכלית. כי התורה והצדיקים מלמדים אותנו מה האמת. איך להתנהג גם בדרכי אמת בעולם הזה. ואז הנפש השכלית לומדת. מה היא לומדת? היא לומדת את הדעת האמיתית, מה אנחנו צריכים לעשות בעולם הזה? מה העצות בעולם הזה? מה דוגמה לדבר? רבנו אומר לנו בליקוטי מוהר"ן, אחת העצות לתיקון, ישמע בזיונו אדום ואשתו. זה נקרא ידיעה שנמצאת בנפש השכלית, מאיפה היא נמשכה? מהנפש הרוחנית, מההתקשרות עם הצדיק. זה פשוט להגיד כזה דבר? היום הפוך, לכו תשאלו בחוץ, מחוץ לעולם התורה, מחוץ לברסלב, ותשאלו מה העיקר התשובה, יש הרבה אנשים שאומרים, עיקר התיקון של האדם בעולם הזה, להרביץ לכל מי שמבזה אותו. בדיוק הפוך. אל תהיה פרייר, אל תשתוק לשום דבר. זה השכל הפוך. אבל הבן אומר, הוא בדיוק הופך את השכל. היום כל הדור זה רואים. הרי אם תשימו לב, יש איזו מגמה בכל הדור. מה המגמה? לא טוב להיות האדם לבדו. יש להם מקור בתורה. מה הכוונה לא טוב להיות האדם לבדו? שלא יש שנייה אחת שהאדם לבדו. איך שאתה בא, איך שאתה נכנס הביתה ישר, תפעיל את המחשב, את הרדיו, או את המוזיקה, אל תהיה רגע אחד לבד. עכשיו כל הזמן אדם בתקשורת, אתה שמת לב, היום בממוצע לכל אדם יש שלוש פלאפונים, אחד למשפחה, אחד לחברים, אחד לעסקים. לכל הזמן אדם בצפצופים. מישהו סיפר לי, אומר לי, תראה, מישהו אמר לי שהאייפון מאוד משרת את כל צרכים של האדם. הוא אומר, בתמימות, האמנתי לו, קניתי אייפון. הוא אומר, אתה יודע, זה מכשיר כזה חכם. יום אחד כבר הייתי כל כך עייף מהדיבורי והכל, רציתי איזה שעתיים שקט. הוא אומר לי, בשתיים בלילה, אחרי זה קצת שקט, אני מסתכל על האייפון, אז הוא אומר, האייפון אומר לו, למה לא ענית לכל ה-SMS'ים, לכל ההודעות ששלחתי אליך? שימו לב, מי אדון של מי? הוא אדון שלנו, הוא לא משרת אותנו, הוא אדון שלנו. היום אדם מסתובב, הוא חייב לציית להוראות של התקשורת, של האייפונים, של הפלאפונים. שלוחים לו אס-אמס, אדם מרגיש מחויב, עכשיו אני חייב לענות לאס-אמס, עכשיו אני חייב לענות לטלפון. יודעים כמה הייתי צריך לשכנע בני אדם שהולכים לשעה התבודדות, שיסגרו את האייפון או שלפחות עשו אותו בשקט? אנשים אמרו לי, אבל מה יהיה? אמרתי להם, אני מבטיח לכם, אני אקבל על עצמי בהתחייבות, העולם ממשיך להתקיים. הקדוש ברוך הוא ממשיך להתקיים את העולם. זה פלא גדול. אנשים לא מאמינים היום שאם הם לא יענו 30 דקות רצוף לאייפון,
או לטלפון, העולם ממשיך להתקיים. בא רבנו ואומר, מה העיקר התיקון של האדם? תעשה התבודדות. בדיוק, הפוך. תתבודד, תנתק את עצמך מכל הסביבה. לא לכל הזמן, אבל שיהיה לך איזה זמן מסוים ביום, חצי שעה, שעה, שהפוך, אתה עוזב את כל העולם, אתה נפרד מכל העולם. למה? רבנו, יש פה נקודה מאוד עמוקה, נראה זה בהמשך. רבנו אומר, לכל אדם יש מעיין פנימי. כל אדם יש לו צינורות של שפע אין סופי בתוך הנפש שלו, בתוך הלב שלו, בתוך כל המציאות הפנימית. כל העצה של הסיטרא אחרא זה תכבד העבודה על האנשים ואל ישעו בדברי שקר. ככה פרעה אומר. מה זה תכבד העבודה? אל תהיה רגע אחד עם עצמך. שלא יהיה לך רגע אחד של התחברות עם עצמך. יהודי מתחבר עם עצמו, מיד הוא מתחיל לקבל השגות. מתחיל לראות דברים רוחניים, דברים עליונים. אז זה, רבנו אומר, עניין של התבודדות. אז כל זה עצות של הנפש השכלית, הכוונה, הדרכה, שהנפש השכלית יכולה להתחיל להניג את הנפש הרגשית. ואז, שהנפש, הדעת, השכל, מקבל מהרוחניות, שזה תורה, מה שאמרנו קודם, מהתורה והצדיקים, אז מתחילים לקבל עצות וכלים נכונים איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, איך לתקן את הנפש הרגשית. והתיקון של הנפש הרגשית, שאנחנו זוכרים לתקן את הנפש הרגשית, זה עיקר התיקון של האדם. שם זה כבר השלמות. השלמות זה נקרא שחיברנו את הנפש הרוחנית עם הנפש השכלית עם הנפש הרגשית. כי מה התיקון של הנפש הרגשית? הרגש, כמו שאמרנו קודם, הוא מאוד עוצמתי. עיקר החיות של האדם זה באמת בנפש הרגשית. אבל זה מחולק. יש רגשות חיוביים, יש רגשות שבאים, זה הנפש הרגשית שמצד הקדושה, ויש נפש רגשית שהיא מצד הקליפה, וכל דבר יש. זה לעומת זה עשה אלוקים. מה זה הנפש הרגשית שבקדושה? בספרים הקדושים כתוב, הנפש הרגשית שבקדושה זה שלוש בחינות. אהבה, יראה ושמחה. אהבת השם, יראת השם ושמחה. מאהבת השם יש אהבת התורה, אהבת ישראל, אהבת הבריאה. אבל השלוש בחינות של תיקון הנפש הרגשית, מה זה רגשות שהן בקדושה? אהבה, יראת השם ושמחה. שמחה שאנחנו יודעים, שמחה שקיבלנו את התורה. כל שאר החלק הרגשי, זה הכל בא מהצד השני. כעס, קנאה, הקפדה, כבוד, הרדיפה אחרי תאוות העולם הזה. כל זה נקרא החלק הרע שבנפש הרגשית. איך אנחנו יכולים לברר את זה? ומאוד קל לדבר על זה, אבל כמה זה מעורבב בתוכנו? זה מעורבב בתוכנו בכזה ערבוב, הרי בשמונה ודקה אדם מרגיש את האהבה הכי גדולה, בשמונה ושתי דקות הוא מרגיש את השנאה הכי גדולה. בשמונה ושלוש דקות הוא כבר שמח, בשמונה וארבע דקות הוא בדיכאון הכי גדול. היום זה מתהפך בשניות, הכל מתהפך בשניות, וזה המהות של הנפש הרגשית. איך, מה אנחנו צריכים לעשות? צריכים לעשות את הבירור, את ההפרדה. קודם כל להבין מה זה באמת אמת, מה זה קדושה, מה זה האור הפנימי, השמחה, החיות של האדם, מה זה השלילי, מה זה השלילי שבתוך האדם. אז הבירור הזה, הנפש הרגשית לא יכולה לברר את עצמה. היא צריכה את ההנהגה של הנפש השכלית, ואשר מקבלת מהתורה ומהצדיקים האמיתיים. ואז יורדים מהעצות, ואנחנו מתחילים לעשות בירור בנפש הרגשית. מהו הבירור בנפש הרגשית? אנחנו מתחילים להתבונן. היה לי רגעים של אהבה, של שמחה, של אהבת הקדוש ברוך הוא, אהבת הבריאה, אהבת ישראל. אז אתה יודע להגיד, כן, לברר את זה. זה טוב, זה נכון. את זה אני רוצה לחלקי. אני הפוך, אני מתחבר עם המקום הזה. אחר כך שאדם פתאום מרגיש כעסים, הקפדות, רק תביא לי את הבן אדם הזה, אני שתי בערב, אבל לשם שמיים אני אעשה לו את התיקון הנצחי שלו. יש כאלה שרוצים להרוג לשם שמיים. אז זה, לאט לאט האדם לומד, זה רגש שלילי. אני מתחיל לדחות אותו, אני מתחיל להילחם בו. זה לא קל. הבירור הזה, אבל זה אפשרי. אבל כדי שאני אוכל לברר אותו, אני צריך לדעת, זה רגש שלילי. אז רבנו אומר, שכל המיני כעסים שבעולם, רבנו אומר את זה, זה נקודה מאוד עמוקה, לדעת השם שבוע הבא נדבר על זה, כל המיני כעסים שבעולם, כולם הם באים מצד היצר הרע, מצד הסיטרא אחרא. וזה זה הכי קשה לברר את זה. כי יש כעסים, שהם מתלבשים בגבורות עליונות. זה מה שרבנו דיבר על דוד המלך, שצריך להנתיק את הגבורות בשורשם העליון. יש שיחה נפלאה מאוד של רבי נתן על הדבר, על הנקודה הזאת. שאדם אפילו לא שם לב שבשורש עליון
יש לו כעסים והקפדות שהם צריכים עדיין את הבירור שלהם. אבל זה עבודה, זה עבודה של שנים. שהנפש השכלית קיבלה את כל העצות, את הדעת מהצדיקים, מרבנו, עכשיו היא נכנסת לעבודה, שם זה עיקר העבודה. העיקר של העבודה זה הבירור של הנפש הרגשית. והבירור זה, יש רגשות שהם אור אלוקי, אור אלוקי עצום ונורא ונפלא, שזה כמו שאמרנו, אהבה, שמחה, יראת השם, כל זה, זה יקרא הנפש, זה הנפש האלוקית, הנפש הרגשית האלוקית, וכל השאר, זה סטרה אחת שנכנסה פנימה, ולאט לאט אנחנו לומדים איך לברר את זה, עוד שלב ועוד עוד בירור אחרי בירור. אומר רבנו, אם אדם זכה לברר את הנפש הרגשית, ואז הוא זוכה, מה זה לברר? דחה החוצה את כל הרע, את כל הפסולת דחה החוצה, ואז נשאר לו אהבה ויראה ושמחה. אז אומר רבנו, זה נקרא גן עדן התחתון. זה מדרגת גן עדן התחתון. מדוע? כי אדם תמיד יהיה, תמיד יהיה בתענוגים, תמיד זה המקום הכי טוב בעולם. אחר כך יש עוד מקום יותר גבוה, שזה נראה, בעזרת השם בהמשך. אבל הגן עדן התחתון זה נקרא בירור הנפש הרגשית. כשאדם זכה לברר את זה, עכשיו הוא כבר בגן עדן. אפילו אם הוא בא בעולם הזה. באמת, בעולם, במציאות הוא נמצא כבר בגן עדן. אז זה התיקון, זה התיקון של כולל את כל המדרגות. הנפש הרגשית, השכלית והרוחנית. בעזרת השם, נשאיר בשבוע הבא.